היא מדהימה, יש תוצאות. קודם כל אני רואה יותר צפיות בסטורי. הטיק טוק שלי באמת הרבה יותר התפוצץ, כאילו יש סרטונים שממש התפוצצו, שלא ציפיתי לזה, חשבתי שאצלי זה לא יקרה, כי היה לי מאוד קשה עם זה. אבל יש לזה שיטה, ומסתבר שזה עובד. מה שרציתי זה להצליח להשפיע על יותר בנות, וזה בדיוק מה שאני מצליחה לעשות עכשיו. הרבה יותר השפעה, הרבה יותר בנות שפונות אליי, גם לידים אורגניים שמגיעים, ואני מרגישה שאני באמת במקום הנכון. אני ממש רואה שיש שינוי, כן. את ממש משקיעה בכל אחד בצורה פרטנית, שזה משהו שלא ציפיתי אליו, כאילו היא באמת לוקחת כל אחד באופן אישי, וגם עוברת איתנו ליווי שהוא מעבר לשעות. איך בקורס? ספרי. טוב, האמת שממש כיף לי קודם כל. הכרתי הרבה אנשים מקסימים שהם בעלי עסקים, ובאמת כולם ככה שואפים להצליח מאוד מאוד גבוה, זה כיף. ממש מעשיר, אני מגיעה מרקע של שיווק וקורסים והמון הכשרות, והרגשתי שזו החתיכה שהייתה חסרה לי בפאזל, והיא סופר מדויקת אליי. הרגשתי שכל שיעור אני יוצאת כזה, עם כזה וואו, כאילו מה למדתי פה? טוב, ראיתי שהגעת השבוע ל-600,000 צפיות, אז וואו, מטורף. האמת שכבר הגעתי למעל 850,000, תכף מגיעה למיליון, וזה מטורף. אני ממש מרגישה שהסדנה עזרה לי לדייק גם את התוכן שאני יוצרת, איך להביא באמת את העוקבים מהטיק טוק לאינסטגרם שלי. כשנכנסת לקורס הזה, את מרגישה שיש התקדמות? את מרגישה ש... כן, אני מרגישה שבטיק טוק הייתי ממש תקועה על צפיות מסוימות כל הזמן, ולא ידעתי איך לפרוט את זה עם כל מיני דברים של משפטי אוקים, ואיך בעצם ליצור את הסרטון יותר טוב. ועכשיו, אחרי הקורס, אני באמת מרגישה שאני יודעת איך לעשות את התבנית הרבה יותר נכון, ואיזה משפטים כדאי לעשות. לצורך העניין, העליתי שני סרטונים השבוע. אחד מהם הגיע ל-20 7,000, משהו כזה, ואחד הגיע ל-108,000 צפיות, ממש, כן. לא ציפיתי שיהיה יחס כזה, יש לנו קבוצת וואטסאפ, ושם בעצם היא באמת עונה לנו, לדעתי הכי הרבה זמן שלקח לענות זה שעה, וזה אפילו פחות, באמת, איך שאני שולחת להודעה, סרטונים, רעיונות. מקבלים כלים שאני חושבת שאי אפשר לקבל בשום מקום אחר. התפיסה עצמה היא השתנתה. אין מה להתלבט, להפסיק להתקמצן ולבוא, זה שווה את זה. מדהימה, פשוט מדהימה. מוליצה. אז היחס הוא באמת ממש מדהים וגם נורא קרוב. ואני יכולה גם להגיד לך שעשיתי קורסים בשיווק לפני, ואף אחד לא היה מהם כזה ממוקד של מה צריך ממש לעשות בסושיאל. כאילו, זה היה יותר תיאורטי, מה זה שיווק, או איך עושים תוכנית עבודה, אבל לא באמת מה צריך לעלות לסטורי, ואיך, ומה הטכניקות, ומה הפעולות, וזה מה שעזר לי לדייק את עצמי ולהתקדם. הפעלת? אומייגאד! בגד ים שלך. הכל טוב? כן, הכל מעולה. בטח. אני אדבר עליך? כולכם צעירים, זה לא פייר. הכי צעירה. לא. שלוש. חס וחלילה, אני צמחונית. תקשיבי, הראש שלי זה משהו הזיה.